המאבק על יוקר המחיה הגיע בחודשים האחרונים לערים רחוקות כמו ברלין, אבל לא צריך להרחיק כל כך כדי למצוא מחירים שפויים יותר. ליה ברמוביץ' כתבתנו לענייני צרכנות, את בדקת במגזרים שונים, מתברר שאפשר למכור יותר בזול לי. נכון, אז לפחות אפשר לחסוך את כרטיס הטיסה, לקחת את הרכב, לנסוע 5 דקות לעיר הערבית או החרדית הסמוכה, אם כמובן מתעלמים ממחירי הדלק כאן, ואפשר למצוא שם מגוון רחב של מוצרים וגם מותגים מוכרים במחירים מפתיעים. הפרטים בכתבה שהכנו. 5 ב-20. אחלה מחיר. 3 ב-20, שמן. במחיר שתקבל בסופר ואפילו פחות. ישראל לא צריך לנסוע רחוק כדי לקבל מחירים נוחים. הוא יורד לסניף השכונתי של רשת נתיב החסד, ה-AMPM או הטיב טעם החרדית. רשת מכולות בעלת 24 סניפים הנמצאים בתוך השכונות החרדיות בערים. אין כל כך כסף פה לאנשים, וכל שקל פה מחושב ומדוקדק. זאת אומרת, אם אני אראה למשל חומוס שיעלה לי 15 שקל, אני אשקול פעמיים אם לקנות אותו. כמה יצא לי? 129.80. תראה איזה קנייה, אני צריך משאית לארוז את זה. השווינו מחירים בין סניף נתיב החסד בבני ברק, המכולת השכונתית, לרשתות עירוניות ומכולות בתל אביב. כריות של תלמה שעולות בנתיב החסד 19 שקלים ו90, עולות במגה בעיר 32 שקלים, ב-AMPM ובסופר יהודה בתל אביב כמעט 34 שקלים. 32, זה קצת יקר, זה לפנים חלב, אבל זה טעים. מנה חמה של אוסם שעולה 6.5 שקלים בנתיב החסד ו4 שקלים במבצע, עולה ב-AMPM ובטיב טעם 8 שקלים ו30. 400 גרם גבינה צהובה עמק עולה בנתיב החסד 20 שקלים, ב-AMPM ובמגה בעיר כמעט 29 שקלים, בסופר יהודה כמעט 32 שקלים. הם מסתכלים על כל דבר קטן, על כל אגורה הם מתחשבנים, ואתה חייב לתת להם את המוצרים האלה, את הדברים האלה במחירים הזולים. כי אם לא, הם פשוט לא יקנו. תן לי 10 פיתות, בבקשה. אני גם 3 חכמנות רגילה. כמה תתחיל לצורך את זה? ולא רק במגזר החרדי, גם במגזר הערבי אפשר למצוא מחירים נמוכים משמעותית. בקלנסווה, לדוגמה, מצאנו את ערן, תושב שער אפרים הסמוכה, שאת כל הקניות עושה כאן. יש הרבה מהיישוב שמגיעים לכם? מלא. כולל לעשות גבות, אז רק בסמטה. תן לי חצי קילו קפה. באים אלינו הרבה לקוחות שהקרו פעמים בשוק רמלה, שוק נתניה. את יודעת, בשוק המחירים זולים. ואומרים לנו שהמחירים שלנו פה יותר זולים גם משוק. בוא נגיד, בקבוק מים קטן, מוכרים 3 שקל. בקבוק מים קטן יעלה בפיצוציה בקלנסווה 3 שקלים, בנתיב החסד בבני ברק 3 שקלים ו30, ב-AMPM ובמגה בעיר כ5.5 שקלים, ובמכולת השכונתית בתל אביב. כמה זה מים? 6 שקלים, גדול זה שקל. אין בזה גם, ככה זה, כל מקום. יש לנו את החטיפים של חברת אוסם. לא, זה ביסי בערבית. כן. זה חברת אוסם עושה את זה למגזר הערבי. זה עולה 2 שקלים. לכמה במבה? גם. במבה קטנה בכיתוב בערבית מכילה 30 גרם ונמכרת ב2 שקלים. במבה קטנה אפילו יותר 25 גרם עולה ב-AMPM 3 שקלים ו30 אגורות. ביסלי קטן 50 גרם רק עם כיתוב בערבית עולה 2 שקלים, 5 גרם יותר ב-AMPM יעלה 4 שקלים וחצי. עדכן אותי הסוכן אתמול שיש מבצע לחטיפים של המגזר הערבי הזה, וזה יהיה המחיר שלו קרוב לשקל, כולל אחרי הנחה, אחרי הכל. אז הספקים של אוסם הציעו מבצע גם לבעלי המרכולים במגזר היהודי. עד סוף החודש חפיסת ביסלי ב2 שקלים ו30. וכמובן, המחיר מתגלגל אלינו, הצרכנים. החברות הישראליות פיתחו שיטה אחרת, שהיא יצירת מוצרים ייעודיים למגזר הערבי, עם אותה איכות, אבל בהרבה יותר זול. זה בעצם הסופר פארם של בני ברק? כן, זה סוג של סופר פארם בבני ברק. חני וייזר, תושבת העיר, הקימה את קבוצת הפייסבוק שופינג בבני ברק, שמציעה ללקוחות החסכניים לבוא לעיר החרדית במקום לטוס לברלין. המחירים פה נמוכים משמעותית, בכמה שקלים לפחות, ולפעמים אפילו בהפרשים של חצי מחירים. פה המחירים תמיד כאלה, הם לא מקפיצים לך את המחירים ומנסים לעבוד עליך עם חצי מחיר. יהודה חכמון, תושב רמת גן, הגיע לכאן לאחר שראה את הקבוצה בפייסבוק. תודה. זה עכשיו 50 שקל. בואי ניסע לסופר פארם, בואי תראי כמה זה עולה.
נסענו לסופר פארם בתל אביב. מצאנו את אותו בושם במחיר כפול, 99 שקלים, אחרי הנחה. רוצה כותרת, אצל החרדים יותר זול. דאודורנט ליידי ספידסטיק לנשים שעולה בבני ברק 23 שקלים, עולה בסופר פארם בתל אביב 34 שקלים. אין לי דוגמן, אין לי הפקה, אין לי סטיילינג, אין לי לוקיישן, אין לי את כל הסיבוך הזה. אני מורד מודעה, מוצר עולה ככה, הלקוח שלי בודק אותי. הם בודקים בכל המקומות, גם ברשתות הגדולות, כשיש מבצעים גדולים או משהו הם בודקים. אני צריך לדאוג שהם יקנו פה, ופה הם יקנו בגלל מחיר. זה המקום הנכון, הזול, כל יום, מתי שלא תבואי, פה הכי טוב. מאור יהודה עד לפה. בסניף של רשת אושר עד בבני ברק, רשת כשרה למהדרין, מצאנו לא מעט לקוחות חילוניים. אושר עד התחילה בתוך בני ברק והתפשטה ל-12 סניפים ברחבי הארץ. כמה כסף יצא בעגלה הזו? בסך הכל הקניות, אם הייתי בא לבד, הולך לפי הרשימה. אבל אני בא עם אשתי, אז זה כל דבר, את זה ואת זה ואת זה. תגיעים 600, 700. באושר עד היוו מבני ברק את הצורך באריזות ענק, ומארצות הברית את הקונספט של רשתות כמו קוסטקו ואת אריזות הענק. זה קטשופ היינס, 3,200, המשקל שלו. זה גם יבוא שלנו. בהשוואה לקילו 70 של היינס, זה חיסכון של כ-30%. המיונז הזה של קירקלנד קילו 900. אנשים לא מעדיפים ללכת על העמותה במוכר? גם כשאלמנס הגיעו לארץ לא הכירו אותם כל כך טוב. חטיף נייצ'ר ואלי שנמכר בישראל באריזות של 5 חטיפים, נמכר כאן באריזת ענק, 48 חטיפים. מחיר ממוצע לחטיף הוא 1.86 שקל, ברשתות אחרות הוא יעלה כמעט שקל יותר, בדרך כלל במחיר מבצע. באושר עד מצאנו לא מעט מוצרים זולים מרשתות אחרות, אבל לא תמיד סל הקנייה יהיה זול יותר. בסקר השבועי של סיירת המועצה לצרכנות במתחם בני ברק, סל הקניות באושר עד היה יקר יותר מבסניפים הסמוכים של רמי לוי ושופרסל, אבל מדובר בסל קבוע שלא כולל מבצעים ואריזות גדולות. תראי, כשסופר כותב לך שזה מוגבל ל100 שקל, או שזה מוגבל ליחידה, הוא בעצם מעביר לך מסר. אם אני מפסיד עליך כאן, ניפגש במדף הבא. כאן זה לא קיים. אם אני לא מצליח להביא מחיר, אני לא אייצר מגבלות, לא צריך להיות רואה חשבון בשביל לקנות כאן. במגזר הערבי, כמו במגזר החרדי, עלויות התפעול של המגזר הזה יותר זולה. רמת השכר זולה יותר, ההוצאות שלהם, גם שכר דירה לפעמים ארנונה וגם הוצאות עקיפות אחרות. זה מוצר שיחה בדרגה ראשונה אצל המגזר היהודי. אצלנו פחות מדבר, אבל המחיר שלו 26.90 מהצרכן. מי שאולי שוקלת ללכת בדרך של אושר עד היא רשת קינגסטור, רשת הדיסקאונט המובילה במגזר הערבי עם 8 סניפים. חודשים הקרובים סניף ראשון עומד להיפתח בעיר יהודית, באר שבע. גם שם במשך שנים מיישמים את מה שרק התחילו ליישם ברשתות האחרות. אנחנו נותנים יד ונותנים מקום ומדפים ושטחים לעוד ספקים שהם לא נמצאים ברשתות הגדולות. אנחנו נותנים לספקים הקטנים לחיות וגם להיות מוצגים אצלנו. זה חטיפי העמק. 2 שקיות כאלה 10.90. בקינגסטור גם מייבאים בעצמם סחורה כבר שנים, ובמותגים הגדולים יש הנחות משמעותיות בהתאמה לצורכי המגזר. המחיר של האריז במבצע 37.90 לצרכן. מותג החיתולים הזול יותר, בייביסיטר, נמכר באושר עד החרדית, וכאן בקינגסטור הערבית ב-32 שקלים ו-90, ברמי לוי כמעט ב-35 שקלים, בשופרסל דיל 38 שקלים. אז לא חייבים לרדת לברלין, אפשר לקפוץ קילומטרים לעיר החרדית או הערבית הסמוכה, פחות מותגים, באריזות גדולות, להשוות מחירים, וכמובן רק את מה שצריך, כך אנחנו נתחיל להוזיל את החשבון שלנו בקופה. יש תגובה מחברת אוסם, המחיר הקמעונאי של ביסלי אחיד לכל המגזרים בכל הארץ. מעת לעת מקיימת החברה מבצעים על ידי מתן הנחה לקמעונאי כדי להוריד את המחיר לצרכן.